שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 ביולי 2016, יום של ירח בטלה צמוד אורנוס, 150 למרס, מה זה אומר לנו? היום הוא יום לחוץ, הוא יום שבו המהירויות השכליות, המתח בעקבותיהם, הלחץ יכולים לעלות גבוה גבוה, ואנחנו צריכים לשים לזה לב. היום זה יום שבו המהירות של הסביבה או הדרישות מאיתנו, או בכלל המהירות שבה המונה הפנימי שלנו עובד, המוח שלנו, התדר שלנו, החשמל שזורם באוויר, בתוכנו ומחוצנו, הוא מהיר במיוחד. וזה עושה אותנו הרבה פחות סבלניים, זה עושה אותנו חסרי סבלנות, זה עושה אותנו עקשנים מהרגיל, וכדי להימנע מחיכוכים, להימנע מעצבים, להימנע ממתח מיותר, מה אנחנו צריכים לעשות? לעצור. קודם כל, אם אפשר לעצור, אז להאט. להאט ולקחת את הכל בפרופורציה, צעד אחר צעד, תנועה אחר תנועה, להבין שכל מה שאנחנו יכולים לעשות, זה רק מה שאנחנו יכולים לעשות ברגע נתון, והשאר ידאג לעצמו מלבד. אנחנו חייבים להפסיק לחשוב על העתיד ועל העבר ולהתרכז אך ורק בהווה. בשעה 19:00 היום הזה נהיה כבר הרבה יותר נחמד עם הכניסה של הירח לשור בצמידות לסרס. זה כבר זמן שבו ההזנה הרגשית תופסת תפקיד ואנחנו יכולים לקבל הזנה או לתת הזנה או גם וגם דרך אנשים שקרובים אלינו, דרך נושאים שקרובים אלינו. וזה באמת זמן שבו אנחנו מתחברים למתען מחדש. אולם, מאוחר יותר יש גם מרובה בין הירח לשמש שיכול לסמל על קונפליקט בין הצד הזכרי בתוכנו לצד הנקבי בתוכנו ובין זכרים ונקבות בכלל בחיים. אז איך אנחנו עוברים יום כזה שהוא לחוץ מראש? אנחנו פשוט לוקחים את זה מראש בתכנון והולכים לאט יותר ורגוע יותר, ואיפה שאנחנו נפגשים בלחץ אנחנו מחזירים בחיוך והכל יהיה בסדר. אנחנו יכולים לעשות רק את מה שאנחנו יכולים לעשות, ולעשות את זה במתינות, לעשות את זה באיטיות, לעשות את זה באהבה. זהו, פחות או יותר. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו במשולש לאורנוס, מה שעוד יותר מגביר את המהירות המחשבתית. אנחנו יכולים גם לזכות בזה לדברים נהדרים, להערות, לרעיונות חדשניים, לכל מיני פתרונות של בעיות שעמדו בפנינו. לחשיבה שונה וגבוהה ונהדרת. אין שם רק לחץ ורק דברים רעים. אנחנו צריכים לנתב את זה דווקא לכיוונים הגבוהים. אבל היום במיוחד יש שם פיק של הווליום האנרגטי שצריך לשים לב אליו. תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.